צהריים טובים לכולם, שבת שלום, מאוד מאוד שמחה להיות פה במסגרת מורים מלמדים מורים. ככה שיח קצר על תקופת הגיטה בזמנים מבלבלים. יש לנו את הזכות להיפגש פה. לפני שאני אתחיל, קודם כל מי שלא מכיר אותי, אני גלית לוין. לפני שאני אתחיל, אז ניתן ככה לעינת שארגנה את האירוע להגיד כמה מילים. ואז נתחיל לתת בראש ונראה איזה חוכמה הגיטה תיתן לנו היום. אז עינתי, מוזמנת. שלום לכולם, שומעים אותי? שומעים, יופי. אז קודם כל אני ממש ממש שמחה להיפגש במסגרת האירוע הזה, ותודה לגלית שככה שיתפה פעולה ונורא נורא משמח. אני אגיד כמה מילים על הפרויקט. אז לי קוראים עינת, אני גרה בעמינדב באזור ירושלים, ולפני שנה בערך חידשתי בעזרת מרב ראואל מויאל, שהיא מורה ליוגה ככה נודעת פה באזור, חידשנו את הפרויקט שנקרא מורים מלמדים מורים, שהמטרה שלו הייתה גם לתת ככה השראה לנו מורים ליוגה, ההשראה דרך מורים בכירים ליוגה, עוד ככה נתיבים להתפתחות, וגם להתחיל ליצור פה איזושהי קהילה יוגית שהיא יותר פועמת ויותר בקשר ונפגשת סביב לימוד משותף. ובאמת הייתה הענות יפה והפרויקט התחיל לגדול, אבל אז במרץ, ממש כמה חודשים אחרי שהוא התחיל, הקורונה ככה שינתה את התוכניות, וקיימנו כמה מפגשים בזום, אחרי שהיו בעצם המפגשים הראשונים היו פרונטליים, ועברנו למתכונת זום, וגלית הנחתה שני מפגשים, והיה עוד מפגש זום אחד נוסף, ואחר כך הפרויקט ככה דאח ברוח התקופה. ולאחרונה אני הרגשתי קריאה מאוד חזקה לחדש ולקבל עוד כלים והשראה לתקופה הספציפית הזאת, שאומנם אנחנו במשבר קורונה כבר שנה, אבל מרגיש לי שהזמן הזה הוא מעורר הרבה... מעורר בנו הרבה, ואני קוראת את זה גם בקבוצה של המורים מורות ליוגה בפייסבוק, וככה גם חווה את זה על החיים שלי, על החיים של העמיתים שלי, ולכן פניתי לגלית וביקשתי ככה לתת בראש. אז גלית, אולי עוד תציגי את עצמך, אז אני רק אגיד כמה מילים, שגלית מייסדת עמותת קדן, שנמצאת בערי ירושלים, בנטף, מכשירה מורים ליוגה תרפיה, מומחית ליוגה תרפיה ופילוסופיה של היוגה, מלמדת מעל 10 שנים וגם מומחית למדיטציה יוגית, ועוד הרבה יותר מזה. אז תודה רבה ותהנו, נהנה. תודה רבה עינתי, גם על ההזמנה וגם על זה שאת יוזמת את כל הפרויקט הזה ומתמידה בו. זה נהדר וזה באמת מאוד מרגש לשבת מורים יחד וללמוד ולהשאיר אחד את השני, או אחד את השנייה. אז אני גלית לוין, אין לי יותר מדי מה להגיד, עינתי הציגה אותי בסדר. כן, אני בעיקר מלמדת את מי שרוצה לדעת גם על בריאות, שזה כל התחום של היוגה תרפיה, גם על התפתחות אישית, שזה כל התחום של היוגה, הצמיחה במודעות, וכמובן כל המדיטציות וסדנאות וריטריטים. וכשעינת פנתה אליי, היא אמרה, זו תקופה ככה מבלבלת, אפילו מורים ליוגה קצת מבולבלים, אולי איבדנו קצת כיוון. האם את יכולה לתת משהו, איזשהו שיעור מעורר השראה על משהו? וישבתי וחשבתי עם עצמי מה הדבר הכי מעורר השראה שאני יכולה להציע, ואז נזכרתי בטקסט של הבאגבד גיטה, שמבחינתי הוא אחד הטקסטים היותר מעוררים השראה בדרך היוגה. בתקופות קשות שלי שהייתי צריכה, שהתבלבלתי והייתי צריכה הכוונה, או ועדיין, אם אני אתבלבל ואני צריך הכוונה, אני אגש לטקסט הזה, כי הוא מיד מראה את הדרך והוא מיד מכוון גם לטכניקות, וגם תמיד שופך אור על התוצאות שהן נותנות כזה באמת את הרצון להגיע או להמשיך ולהתמיד. אז אנחנו נקרא קצת ביחד בגיטה, לפני שממש ניגש ללימוד. אני ככה לגבי המפגש, אני אדבר ברצף, אני לא אתן זמן לשאלות, כי אנחנו פה הרבה אנשים, אז אני אדבר ברצף
את מה שיש ככה, שנעבור על הטקסט ביחד, ולקראת הסוף אני אתן זמן לשאלות. אז בבקשה תשאירו את המיקרופונים שלכם על מיוט, ולא להתפרץ באמצע עם שאלות, ואם יש משהו מאוד חשוב, אתם יכולים לכתוב בצ'אט, ואני ככה לא יודעת אם אני אתייחס תוך כדי, אבל לפחות אחרי. אבל כן, זה יהיה יותר משהו כמו הרצאה כזאת פרונטלית, מונולוג, ויחד בצורה כזאת אנחנו נחקור את הגיטה, אז אני מקווה שזה יהיה לכם בסדר. אני גם מקליטה את הכל, אחר כך זה יעלה באתר שלנו, בפייסבוק, אז תוכלו למצוא שם את ההקלטות, את ההקלטה, אם תרצו גם לחזור על הדברים, וגם כמובן לחלוק עם אחרים, זה תמיד ידע שמיועד לתמוך בחיים של כולנו, אז זה כמובן המוצא בצורה כזאת לכולם. אבל לפני שניגש לטקסט, בואו כמה רגעים של ישיבה שקטה, להכין את ההכרה שלנו ללימוד, ואז ניתן בראש. אז רק שבו רגע, זה יהיה ממש קצר, לא לדאוג, אבל כן, בואו נעשה יחד. אז עצמו עיניים לרגע, שבו בצורה נוחה. תראו שהגוף נינוח, הנשימה רגועה. ובדקו איך אתם מרגישים, איזה מצב רוח יש. מה המצב של ההכרה שלכם? שישי בצהריים, האם אתם רגועים? האם אתם עייפים? אולי ההכרה קצת עמוסה מכל השבוע, עדיין קצת תזזיתית. ואחד הדברים היפים שהיוגה מלמדת אותנו זה שלא משנה מה מצב ההכרה שלנו, הוא יכול להיות מכל השלושה סוגים שציינתי עכשיו, סטווי, רג'סי או תמאסי, תמיד יש לנו מה לעשות. תמיד אנחנו יכולים לייצר פעולה שתשנה את מצב ההכרה, ומדיטציה, גם אנחנו נראה את זה בטקסט, זו הטכניקה העיקרית של היוגה. אז תראו שבעדינות אתם יכולים להפנות את תשומת הלב אל הנשימה הטבעית, וברגע שאתם מפנים את תשומת הלב אל הנשימה הטבעית, מיד אתם נהיים מודעים למתרחש בנשימה, ויכולים לראות מתי אתם מכניסים אוויר ומתי אתם מוציאים אוויר. ותנו להכרה שלכם לנוח פשוט על הנשימה. זה כרגע הדבר היחיד שמעניין אותה, גם אם היא עייפה וגם אם היא במצוקה. פשוט תנו לה רגע לנוח על הנשימה, ללוות כל שאיפה וכל נשיפה. כשאתם רואים שאתם מכניסים אוויר, מכניסות אוויר, אמרו בלב אוויר נכנס, וכשאתם מוציאות אוויר, אמרו בלב אוויר יוצא. וכל פעם שתשומת הלב תנדוד לדברים אחרים וזה יקרה, אין בעיה עם זה, פשוט תזכירו לעצמכם שעכשיו אתם נחות על הנשימה, ובעדינות תחזירו את תשומת הלב לנשימה, וחדשו את המודעות לאוויר הנכנס ויוצא. עוד שתי דקות בדממה.
בעדינות שחררו את תשומת הלב. לקחו כמה נשימות עמוקות. וכשתרגישו מוכנים, מוכנות, פיקחו עיניים. אז אני מקווה שכולנו חזרנו. אז אנחנו נדבר על הטקסט של הבאגבד גיטה, שחלקנו מכירים אולי יותר, חלקנו פחות. הטקסט מתאר שיח בין הלוחם ארג'ונה לבין קרישנה, שהוא הרכב או הנהג של המרכבה של ארג'ונה, בזמן של כביכול קרב בין שתי משפחות. הרבה פעמים אולי שלמדנו את הטקסט, לימדו אותנו שזה ממש שדה קרב, ואנשים הולכים למות, ויש שם בכלל דיון מוסרי אם זה בסדר להרוג או לא. אבל אחד הדברים המעניינים בטקסט הזה, זה שהוא למעשה לא מתאר קרב חיצוני, אלא מתאר קרב פנימי, או בעצם דיאלוג פנימי, של אדם שעושה תהליך של התפתחות במודעות, והדיאלוג מתרחש בין שני אלמנטים שנמצאים בתוכנו. הדיאלוג הוא בין ההכרה שלנו המבולבלת העבודה בתוך התשוקות והתחיות שלה וזקוקה לאיזושהי הכוונה, לבין המודעות היציבה השקולה הזו שרואה בראייה בהירה ורחבה את הדברים ויכולה לייעץ להכרה המבולבלת מה לעשות. אני חושבת שבתקופה הזו שלנו, שהבלבול הוא גדול וחוסר הביטחון גדול, ויש המון דעות לגבי כל מיני דברים ורעיונות ושפע של אינפורמציה וקושי להתמיד בפעולות ודברים כאלה, שהטקסט הופך להיות עוד יותר רלוונטי, ואם אנחנו קוראים בו בצורה מדויקת, אנחנו נראה שהוא באמת ממש מכוון אותנו איך לעשות, איך לקיים את הדיאלוג הפנימי הזה בין ההכרה למודעות ולאן הדיאלוג הזה מוביל. אז בתקופה כזו, מבחינתי, אחד האחריות שלנו כמורים ליוגה וכמתרגלים, באמת לקיים את הדיאלוג הזה. אבל איך אנחנו יודעים שהבאגבד גיטה באמת מתאר דיאלוג ולא מתאר איזשהו שדה קרב? אנחנו יכולים לגשת לפסוק האחרון של הטקסט, זה אחד הפסוקים האהובים עליי, דווקא הפסוק האחרון של הטקסט, כי בו ככה, זה כאילו הסופר ממש הכביא, או ככה סיים עם השורה הזאת למי שחד עין וקולט אותה, ואומר בצורה כזאת, זה פרק 18, פסוק 78, הוא אומר את הדבר הבא, בכל מקום בו נמצאים קרישנה האלוהי וארג'ונה העצום, יהיה מובטחים או יהיו סגסוג, ניצחון, עושר ושיפוט נבון, וכך אני בטוח. אז אולי אני אקריא את זה שוב. בכל מקום בו נמצאים קרישנה האלוהי וארג'ונה העצום, יהיו סגסוג, ניצחון, עושר ושיפוט נבון. אם זה היה שדה קרב, ואם היה באמת דמויות אמיתיות של ארג'ונה וקרישנה, ברור לנו שהם לא יכולים להיות בכל מקום. כן, כי מה לעשות, אנחנו חד פעמים, אנחנו במקום אחד ולא מתקיימים כמה זמנים, אז זה לא בכל מקום שארג'ונה וקרישנה היו, אלא הטקסט אומר לנו, בכל מקום שבו יתקיים דיאלוג בין ההכרה למודעות, והמודעות תכוון את ההכרה לראייה בהירה ולפעולות מועילות, מובטח שיהיה בסגסוג ניצחון, עושר ושיפוט נבון. למה? כי זה מה שקורה. זה מה שקורה כשהמודעות מכוונת את ההכרה. ההכרה, תכף אנחנו נראה, מציגה בלבול, חוסר ביטחון, חוסר ודאות, חוסר הבחנה וכל הבלגנים האלה, וכל אחד מאיתנו בחיים שלנו אנחנו מכירים את זה היטב, איזה קולות ואיזה רגשות ותחושות יש בהכרה שלנו ואיזה עומס של דברים, ומי שפה עשה באיזשהו אופן תהליך של מודעות, יודע שכשהמודעות לוקחת פיקוד, אז יש קודם כל ראייה בהירה של הדברים שמוביל ליכולת הבחנה ובאמת שיפוט נכון, ויכולת פעולה או עשייה של פעולה מועילה בעולם. ואם אנחנו עושים עשייה, אם אנחנו מאפשרים לעצמנו עשייה מועילה בעולם,
אז ברור שאנחנו, התוצאות יהיו תוצאות מועילות. מה הן התוצאות המועילות? כמו שהוא אומר, סגסוג, ניצחון, כן, או הצלחה בדברים, והוא אומר אושר. מאיפה האושר מגיע? אז פה גם כל מי שאי פעם עשה תהליך של מודעות יודע שבהכרה שלנו אין איזשהו אושר קבוע, או אין איזשהו טוב קבוע, גם כשאנחנו משיגים אותו, הוא תמיד חולף לנו, אבל ככל שאנחנו מבוססים יותר במודעות, ככל שהמודעות נוכחת יותר, אז מתגלה מה שהיובה קוראת לו האננדה, הנועם הבלתי תלוי, בלתי תלוי במה שקורה בחוץ, בלתי תלוי בסיטואציות המשתנות, בלתי תלוי גם ברגשות ובתחושות המשתנים. אז ככל שהמודעות יותר נוכחת, אז גם האושר יש שם, אושר שהוא בלתי תלוי, אושר קבוע ויציב. אז מבחינתי אני קוראת את המשפט הזה, והטקסט מזמין אותי בזמנים קשים לקיים דיאלוג ביני לבין ההכרה שלי או בין המודעות לבין ההכרה. הוא אומר לנו, תעשו את הדיאלוג הזה, אל תחשבו שהוא לא אמור לקרות. ואחד הדברים המעניינים בטקסט, אם נדבר על ארג'ונה, ארג'ונה הוא זה שבעצם התבלבל, הוא ההכרה המבולבלת. ארג'ונה הוא לא בן אדם פשוט, כן, או תינוק בדרך. ארג'ונה הוא לוחם שעבר כבר את כל, עשה את כל הטכניקות, גדל בכל הידע, היה מבוסס במודעות כבר אין סוף פעמים. ארג'ונה הוא איש שעשה תהליך, אבל מה הטקסט אומר לנו? אפילו אם עשיתם תהליך לאורך שנים, אפילו אם כבר ראיתם במצבים שבהם הרגשתם יציבות וביטחון ומודעות וידע ויכלתם לפעול בעולם בצורה מועילה, זה לא אומר שבמצבים מיוחדים לא תתקלו שוב בקשיים ולא תצטרכו את הדיאלוג הזה שוב. ובשבילי זה אחד הדברים היפים שמביאים את ארג'ונה, שהוא באמת עבר דרך כל כך ארוכה, אבל בטקסט הוא כל כך מסכן, הוא כל כך עבוד. וזה אנחנו, עשינו דרך ארוכה, בטח אם אנחנו מורים ליוגה, בטח אם אנחנו כבר שנים בדרך הרוחנית הזאת, גדלנו והתפתחנו, אבל מגיע היום שאנחנו צריכים להגיד, וואלה, הלכנו גם קצת לאיבוד, יכול להיות שאנחנו צריכים טיפה הכוונה, וזה בסדר גמור, זה קורה אפילו למי שעשה דרך כבר מאוד מאוד ארוכה, אפשר להתבלבל, זה בסדר להתבלבל, ואפילו חובה עלינו בתוך הבלבול הזה, לקיים את הדיאלוג מול המודעות, כלומר, לא מיד למצוא תשובות, לא מיד לנסות להחזיר את עצמנו לאיפוס, אלא לקיים את הדיאלוג הזה ולעשות חקירה מחודשת, ולעשות מחדש להתאמן על הפעולות המועילות בעולם, לחזור לתרגל את הטכניקות של היוגה, לעשות את כל מה שצריך כדי להחזיר את עצמנו להתבסס במודעות ולפעול בעולם בצורה מועילה. אז זה כל כך יפה, כן? שזה בעצם ממש מתאר חיים של אדם, עם העליות ועם הירידות שלהם, אבל יש לנו בעצם את היכולת הזאת לקיים דיאלוג פנימי, ודרך הדיאלוג הפנימי הזה להדריך את עצמנו, ופה יש עוד נקודה שאני מאוד מאוד אוהבת, אנחנו יכולים להיות עצמאים בדרך הזאת. הדיאלוג הוא דיאלוג פנימי שלנו עם עצמנו, גם אם יש לנו מורה חיצוני שמלווה אותנו באיזשהו תהליך של למידה ומלמד אותנו את הטכניקות, בסופו של דבר, הטקסט הזה אומר לנו, אתם המורים של עצמכם. אתם המורים של עצמכם, אתם צריכים להיות מסוגלים לקיים את הדיאלוג הזה בין המודעות להכרה בתוככם, אתם צריכים להיות מקצוענים בו, אתם צריכים לדעת איך לעשות אותו, אם תעשו אותו, כל פעם שתעשו אותו, מובטח שתצליחו. כל פעם שתעשו אותו, תשיגו עושר. אתם לא צריכים להרים טלפון למורה ולשאול אותו חיסונים זה טוב או רע. לא צריך. תקיימו את הדיאלוג עם עצמכם, תתבססו בעצמכם מחדש, במודעות, ואתם תראו שלא משנה איזה תקופה אתם עוברים, ומה המקור לקושי, זה יכול להיות קורונה, זה יכול להיות אני אם צעירה, זה יכול להיות יצאתי לפנסיה, או איבדתי מישהו יקר, בכלל לא משנה. כל פעם שאנחנו נעשה את הדיאלוג הפנימי הזה, ויש לנו את הכלים לעשות אותו עצמאית, אנחנו נראה שהוא יוביל אותנו למקום יותר טוב. אז ככה טקסט מסתיים, ובשבילי זה אחת הסיומות היפות, וככה מתוחכמות להראות את זה בסוף, ואז כשאנחנו קוראים את כל הטקסט בצורה כזאת, אנחנו יכולים, אני ככה אקח כל מיני קטעים, ואנחנו נראה ממש
לא את כל הטקסט, כמובן לא נעבור על הכל, אבל אנחנו נראה את הדרך הזאת, מה קורה בתוך הדיאלוג הזה, ואנחנו נראה ממש איך הטקסט בנוי בצורה כזאת. אז הבנו את הדיאלוג, ועכשיו בואו נבין רגע את המצב של ארג'ונה. בפרק 2, בפסוק 7 ו-8, מתואר המצב של ארג'ונה. הוא מתואר בכל מיני מצבים, אבל 7 ו-8 ככה בפרק 2 מתאר את זה מאוד יפה. הוא אומר בצורה כזאת, ארג'ונה מדבר, והוא אומר, כוח הרצון שלי משותק ואני מבולבל לחלוטין. אמור לי איזו דרך טובה יותר עבורי. תן לי להיות תלמידך, אני נופל לרגליך, תן לי הנחיות. מה יכול לגבור על עצב שמרוקן את כל החיוניות שלי? אפילו שליטה על אנשים ואלוהים או עושר, עושר המלכות נראים ריקים בעיניי. הייתם פעם במצב הזה? מכירים אותו? מצב שבו אנחנו מבולבלים לחלוטין, אנחנו לא יכולים להחליט. מצב שבו כוח הרצון שלנו משותק, כלומר אנחנו לא יכולים לפעול, אנחנו לא יודעים, אין לנו... או שאין לנו תכלית, או שגם אם יש לנו רעיונות של מה לעשות, אנחנו לא מצליחים להניע את עצמנו לפעולה. כמה פעמים היינו במקום הזה? שאנחנו יודעים שיש כל מיני דרכים, ואנחנו לא יכולים להחליט איזה הדרך היותר מועילה, איזה הדרך היותר מדויקת. והוא אומר גם, זה נורא יפה, מה יכול לגבור על עצב שמרוקן את כל החיוניות שלי? כן, שלפעמים אנחנו שוקים בדאון הזה, בדיכאון, ואנחנו אומרים, טוב, כאילו, מה הטעם? איפה, כאילו, אין לי, לא בא לי, או אני לא מוצא תכלית, או אני מדי בדיכאון בשביל לפעול, וההתרוקנות הזאת של החיוניות, אין לנו בכלל את האנרגיה להוציא את עצמנו מהמצב הזה, כן? אנחנו פשוט בחוסר עוני מוחלט. המצב הזה זה לא מצב מיוחד. אנחנו כולנו חווינו אותו ועדיין חווים אותו אינסוף פעמים לאורך הדרך, והטקסט הזה אומר לנו, אתם תחוו אותו מלא פעמים, והמצב הזה זה מצב מצוין, כי זה מצב שממנו, אם תקיימו את הדיאלוג בין המודעות להכרה שלכם, אתם תתפתחו משם. אז אל תנסו לזייף חיים שבהם אתם אף פעם לא מתבלבלים, אף פעם לא מאבדים את הביטחון, תמיד פועלים מעלה בבעלה ורצים קדימה, לא. תכירו בתקופות האלה שהן קשות, שהן מבולבלות, שאתם צריכים הכוונה, אבל, מה אומר? תראו שאתם הולכים להכוונה, במקום שבאמת האחריות שלכם כמורים ליוגה או כיוגים לתת, והיא ההכוונה של המודעות, שוב, בתוך הדיאלוג הפנימי הזה, תייצרו את השיח בין ארג'ונה לקרישנה. אני מוצאת שאחד הדברים באמת החשובים בדרך שלנו, זה להבין שזה בסדר, בסדר להתבלבל, אין עם זה שום בעיה, זה לא אומר שמשהו לא בסדר בנו, זה לא אומר גם שהתקופה שאנחנו נמצאים בה היא לא בסדר. זה... להפך, כל הדרך הזו של היוגה מלמדת אותנו שההכרה היא דבר לא יציב, והיא תמיד תשתנה לנו, והיא תמיד תתבלבל, והיא תמיד תחוש ביטחון, ופעם אחת היא תהיה שמחה, ופעם אחת היא תהיה עצובה, ואחריות שלנו כהולכים בדרך הזו, זה ללמוד את המצב הזה של ההכרה, ולא להתרגש מזה, אלא כשזה קורה, ואנחנו צריכים לפעול בעולם, אז לעשות את התהליך הזה של, של השיח מול המודעות. אז ראינו שבכל מקום יש את השיח הזה, או בכל מקום שבו מתקיים השיח, מובטח לנו הצלחה. ראינו את נקודת הפתיחה, שזאת ההכרה המבולבלת שלנו, שלא יודעת להחליט מה מועיל ומה לא מועיל, ושאין לה כוח לפעול, ושהיא מרגישה חסרת אונים וחסרת תכלית. אז זאת, אם אנחנו בתקופה כזאת, הטקסט הזה עכשיו מזמין אותנו לעשות עבודה, ועכשיו בוא נראה איזה עבודה הוא מזמין אותנו לעשות. אבל אני דווקא אלך מהסוף. אחד הדברים שאני אוהבת בטקסט הזה, זה לא רק שהוא נותן, אומר לנו מה כדאי לנו לעשות תמיד, ומה נקודת הפתיחה, הוא מדבר מלא על מה יקרה, איך הדברים ייראו בסוף הדרך. אחרי שנעשה את הדיאלוג הזה בין ההכרה למודעות, ונשתמש בטכניקות, ונחזור להיות מבוססים במודעות, איך החיים ייראו. וכשאני קוראת את זה, כשאני בתקופות מבולבלות ואני קוראת את זה, החלק הזה של איך זה נראה, איך בן אדם שעשה את הדרך של היוגה, איך הוא חי, איך הוא פועל, איך ההוויה שלו בעולם הזה,
זה נותן לי כל כך הרבה השראה, כי אני רוצה להיות ככה. אני רואה את התועלת של של הדרך הזאת, ולפעמים אנחנו צריכים קודם כל לראות את המטרה, לדעת לאן אנחנו נגיע, אם נעשה את הדרך, כי זה מה שנותן לנו מוטיבציה. אז ברשותכם אנחנו נקרא קודם כל את הסוף, לאן אנחנו מגיעים בעקבות כל הדרך הזו שהגיטה מציעה לנו, או בעצם הדרך הזו של היוגה. אז את זה יש לנו בפרק 18, זה הפרק האחרון של הגיטה, מפסוק 50, ופה קרישנה, הקול הזה של המודעות, אומר להכרה, אומר לארג'ונה בעצם, אומר לו, בוא נגיד לך איך זה ייראה, בסוף הדרך מה יקרה לך, או כשתסיים את התהליך הזה, את הדיאלוג הזה, ותתבסס חזרה בעצמך, בוא תראה מה יקרה לך. אז פרק 18, הסוטרה, סליחה, זה לא סוטרה, מפסוק 50, אומר, קרישנה מדבר, הוא אומר, הקשב והסביר כעת, ארג'ונה, איך אחד שישיג שלמות, משיג גם את ברמן, המימוש העליון של החוכמה. או במילים אחרות, איך מי שעשה את התהליך הזה, את הדיאלוג הפנימי, התחיל להסתכל על הדברים דרך המקום המודע, התייצב במקום המודע, בעצם קיבל חוכמה, איך הבן אדם הזה עכשיו מתנהל בעולם, איך זה ייראה. הוא אומר לו, בטוח בהבחנתו, שליט חושיו ותשוקותיו, חופשי מהמולה של חיבה וסלידה, הוא חי חיים פשוטים, עצמאים, המבוססים על מדיטציה, מושל בדיבורו, בגופו ובהכרתו. אני אולי אקרא קודם את הכל ואז אנחנו נעבור את זה. חופשי מרצון עצמי, תוקפנות, שחצנות, כעס, והתשוקה לשלוט באנשים או בדברים, הוא בשלום עם עצמו ועם אחרים, ונכנס למצב האחדות. מאוחד עם ברהמן, בשמחה תמיד, מעבר להישג ידם של תשוקה וצער, יש לו יחס שווה לכל יצור חי, והוא משיג התמסרות עילאית אליי. כשאני קוראת את זה, אני אומרת, וואלה, מתאים לי. מתאים לי לגמרי להיות, אני יכולה לראות את התועלת שבמצב הזה, וגם את ההיגיון שלו, כן, את הלמה זה מועיל לחיות בצורה כזו. אבל בואו נעבור ממש ככה פסוק פסוק, ואני ארחיב קצת על כל אחד. אז פסוק 51 אומר, בטוח בהבחנתו, שליט תחושיו ותשוקותיו, חופשי מהמולה של חיבה וסלידה. כשאנחנו מבוססים במקום הזה של המודעות, וכשאנחנו מבוססים בחוכמה, אנחנו מעבר לספק, כיוון שספק זה תנודה של ההכרה, כן, או פונקציה של ההכרה, ההכרה יכולה להיות בספקות, היא יכולה להיות בבלבולים, היא יכולה להיות בחוסר ביטחון, במקום המודע אין את הדברים האלה, אנחנו עוד כשנראה, כן, את כל הטיצ'ינג שקרישנה נותן, אז אנחנו נבין למה במקום הזה אין ספק ואין דברים, אז בטוח בהבחנתו, כלומר, יודע, אנחנו נדע במצב הזה שמה שאנחנו רואים, אנחנו רואים את הדברים כפי שהם, לא דרך הרעיונות של ההכרה שלנו, לא ולא דרך או ספקות ודברים כאלה, אלא אנחנו רואים את הדברים ישירות, ולכן אנחנו בטוחים בהבחנות שלנו. במצב הזה אנחנו שליטים של החושים והתשוקות. בתוך כל התהליך הזה של היוגה, אנחנו לומדים לשלוט בהכרה שלנו, אנחנו לומדים לשלוט בתשומת הלב, ואז אנחנו יכולים לכוון או לעשות שימוש מועיל בהכרה שלנו, לכל דבר שאנחנו רוצים. אז אם יש לנו חושים, או לכולנו יש חושים, אנחנו יכולים להתחיל לכוון אותם כרצוננו, ולא הם שולטים בנו, וכל דבר שתשומת הלב שלנו קולטת, דרך החושים היא חייבת ללכת אחריו, או לדחות אותו, אנחנו כבר לא באימפולסיביות הזאת, אלא יש שם משהו שמרזיק את המושכות, משהו שלקח שליטה על ההכרה, וגם התשוקות שלנו לא שולטות בנו, כלומר, הן עדיין מתקיימות, שזה אחד הדברים היפים. הוא לא אומר חסר תשוקות, הוא אומר שליט של התשוקות, כלומר, גם כשהתשוקות שלנו מתקיימות, ותשוקות ודחיות, זה יכול להיות גם דברים שאני רוצה וגם דברים שאני רוצה להימנע מהם, לא הם יפעילו אותי, אלא
אני אהיה זאת שמרזיקה את המושכות ויכולה לכוון את החיים שלי כרצוני, לא ההכרה שולטת בנו. אז מי שעשה את הדרך הזו של המודעות שהיוגה מציע, את התבסס בחוכמה, הוא גם בטוח בידע שלו, בטוח בהבחנה שלו, רואה את הדברים כפי שהם, הוא שליט של ההכרה, שליט של החושים, משתמש בהם כרצונו, שליט של התשוקות, וחופשי מהמולה של חיבה וסלידה. אחד הדברים היפים, אני חושבת שאני לא כל כך מעורה, אבל ממה שאני שומעת, כן, התקופה האחרונה נורא מתבססת על חיבה וסלידה. אנחנו כל הזמן תומכים במי שחושב כמונו, ומתנגדים למי שחושב הפוך מאיתנו, ואת אלה אנחנו אוהבים, ואת אלה אנחנו לא אוהבים, ומהדברים האלה אנחנו, בדברים האלה אנחנו תומכים, ומהדברים האלה אנחנו סולדים, והדברים האלה, בסופו של דבר, לא רק, תראו איזה יפה הוא כתב בטקסט, מייצרים המולה אצלנו, מכירים את זה? רואים את החוסר שקט הזה שנוצר? ולא רק המולה פנימית, כמה המולה חיצונית מתרחשת, כן? אם זה ברשתות, אם זה ברחובות, אבל המון המולה בגלל שחלק אוהבים את זה וחלק אוהבים משהו אחר, ונוצר שם מלא מלא בלגן. אז גם בלגן פנימי של חיבה וסלידה, וגם בלגן חיצוני ומחנות ופיצולים, ומי שעושה את הדרך הזה הוא מעבר לפיצולים האלה. עכשיו, הוא אומר פה מאוד יפה, האם הוא אומר חופשי מהמולה מחיבה וסלידה? לא. הוא אומר חופשי מההמולה של חיבה וסלידה. כלומר, כשאנחנו נעשה את הדרך הזאת, אנחנו נגיע למקום, המקום המודע הזה, שהוא חופשי מחיבה וחופשי מסלידה. חיבה וסלידה עדיין יהיו. הם תמיד יתקיימו כי הם בטבע של ההכרה. זה תמיד יהיה. אבל לנו יהיה מקום יציב, אנחנו נהיה מבוססים במקום שהוא חופשי מההמולה שהם מייצרים. תחשבו מה זה להתנהל בחיים בצורה כזו. כן? אנחנו מצד אחד יכולים לחוות את החיבה והסידה, אבל מצד שני לא מאבדים את עצמנו בתוך הדבר הזה, ונשארים שם יציבים, חופשיים, וכמובן בעקבות זה גם עם היכולת לפעול בצורה מועילה ומדויקת בעולם, ולא מטולטלים, או שהפעולות שלנו לא יהיו מושתתות על הדברים האלה. אז בטוח בהבחנתו, שלי תחושיו ותשוקותיו, חופשי מהמולה של חיבה וסלידה, איזה כיף להיות במצב הזה, הוא חי חיים פשוטים, בלי יותר מדי, פשוטים אולי גם מבחינת איך אנחנו מסתכלים על הדברים, לא דרך כל הסיבוכים האלה של ההכרה, וגם פשוטים מבחינת הצרכים שלנו. אנחנו לא צריכים כל כך הרבה בשביל להתקיים כשאנחנו מבוססים במודעות, מכיוון שהריבוי, הצורך, התשוקות הם תמיד של ההכרה. אז אני צריכה עוד בגד ואני צריכה עוד, כן, עוד איזה אוכל ועוד דברים, ופה כשאני מבוססת במקום שהוא מעבר להכרה, אני לא צריכה כל כך הרבה, אז הוא חי חיים פשוטים, ואחד הדברים היפים, עצמאים. חיים עצמאים מבחינתי, זה העולם היום מייצר לנו חיים נורא נורא תלויים. אם זה, כן, אנחנו תלויים כל הזמן בחברה, בבידור, אנחנו תלויים במה אנשים חושבים עלינו, ומה הם יגידו לנו, ואיזה פידבק הם ייתנו לנו, ואם הם יעשו לנו לייק או לא, החברה הולכת ליותר ויותר תלות בדברים, ואנחנו יכולים גם לראות דווקא התקופה הזאת שלקחה לנו מלא דברים, כאילו מעודדת אותנו טיפה לעצמות, היא אומרת, אתם לא יכולים להיות תלויים באירועים חיצוניים, חברתיים, בכל התמיכות שהיו לכם עד עכשיו בשביל להיות סבבה. כן, זה לקח לנו את זה, אבל אנחנו יכולים, כמי שהולכים בדרך של היוגה, אנחנו עושים את התהליך הזה בכל מקרה. אנחנו בסופו של דבר חיים חיים שאנחנו self-sustained. אנחנו המקור של השמחה של עצמנו, אנחנו בלתי תלויים, אנחנו המקור של הביטחון של עצמנו, אנחנו בלתי תלויים במה ש קורה בחוץ, אנחנו המקור של הערך העצמי שלנו. אני לא צריכה את הפידבק של החברה שיגידו לי כל הזמן כמה אני מדהימה וכמה אני טובה. אני המקור של הפעולות שלי, הפעולות המועילות, אני לא צריכה שאנשים אחרים יגידו לי איך לפעול, אני לא צריכה מוסכמות חברתיות ומוסר. זה ממש אנחנו הופכים להיות עצמאים, בשבילי זה אחד הדברים היפים, והעצמאות הזאת היא עצמאות שהיא לא, היא לא יוצאת נגד מוסכמות חברתיות, זה לא זה. זה העצמאות
מעצם העובדה שאני מודעת ויכולה לראות את הדברים בבירור, ואני מעבר לתשוקות וסלידות, ואני יכולה לעשות את הפעולה המועילה, ואני לגמרי מסופקת בתוך עצמי, אני לא בצורך כל הזמן לעוד דברים, ותחשבו כמה חופש יש שם. עם רוב הפעולות שלנו, הם תמיד, רוב הדברים שאנחנו עושים בחיים, תמיד אנחנו רוצים אותם בשביל שייצרו לנו איזושהי תחושה טובה. אפילו אני רואה את זה למשל אצל נשים שרוצות להיות אמהות, הן אומרות, הילד יעשה אותי שלמה, כן? אם אני רק אהיה אמא, או אם רק יהיה לי כסף, אז אני אהיה שלמה עם עצמי, או אם אני רק אהיה טיפה יותר יפה, אני אהיה שלמה עם עצמי. הצורך שלנו כל הזמן לשלמות, לעצמו, כן, לביטחון הזה, ממקורות חיצוניים, משאיר אותנו בסופו של דבר, כל הזמן בתלות, וכל הזמן באי-השגה של מה שאנחנו רוצים, אבל הדרך של היוגה מובילה אותנו למקום שבו אנחנו לגמרי self-sustain, מבוססים בעצמנו, שלמים בתוך עצמנו, לא צריכים תמיכות חיצוניות, ומתוך זה החופש שלנו. אז תחשבו איזה כיף זה להיות במצב הזה. אז הוא חי חיים פשוטים, עצמאים, המבוססים על מדיטציה. מה זה אומר מבוססים על מדיטציה? מבוססים על השליטה שלנו בתשומת הלב, ועל היכולת שלנו לראות את הדברים בבהירות. זה לא אומר שכל היום אנחנו עושים מדיטציה. ממש לא. המדיטציה היא בסופו של דבר העובדה שאנחנו מחזיקים את המושכות של ההכרה ומשתמשים בה בצורה מכוונת. מושל בדיבורו, בגופו ובהכרתו. אז מתוך המדיטציה, אנחנו לא בפעולות האימפולסיביות האלה. אני לא קוראת איזה פוסט וישר מגיבה מתוך מתוך הכעס שזה יצר לי, או שומעת שלא יודעת מה, דורשים משהו מסוים ומיד אני מתנגדת כי זה נראה לי כמו כפייה, או אם אני רואה משהו מיד אני צריכה לתמוך בו או לקחת אותו. זה במצב הרגיל, כשההכרה שולטת בנו, אז אנחנו מגיבים נורא מהר, ותסתכלו על החיים שלכם כמה פעמים מיד אמרתם משהו מתוך כן, האימפולסיביות הזאת, או עניתם למייל, אפילו, כן, רק בגלל שמישהו כתב לכם משהו שאתם לא אוהבים, בתוך שנייה כבר התפרצתם עליו בתוך המייל, או כמה פעמים אנחנו עושים פעולות, בסופו של דבר, שהן לא משרתות לא אותנו ולא את הצד השני, ולא תומכות בקיום. כשאנחנו נמצאים במצב הזה, כל הדרך של היוגה מובילה אותנו לזה שהדיבור שלנו הוא דיבור מועיל, שהשימוש שלנו בגוף הוא שימוש מועיל, כלומר, אני מזינה אותו, למשל, כן, אפילו דברים פשוטים כמו תזונה, מה אני אוכלת? אני מזינה את הגוף שלי בצורה מודעת, לא הגוף שלי שולט, התשוקות שלי, כן, או הגוף שלי עם הרצונות שלו, מכוון, אלא אני מושלת בדיבור, בגוף ובהכרה, הכל הופך להיות משהו שאני משתמשת בו, בשביל לייצר את החיים שאני רוצה, ואנחנו יכולים לראות היום, עד כמה אנשים לא מושלים בהכרה שלהם, עד כמה ההכרה מושלת בהם, ואנחנו רואים את זה, כן, זה ממש המחלה של המערב, אם זה מחשבות אורדניות, אם זה אנשים שלא נרדמים בלילה, אם זה חרדות שמתחילות לנהל לאנשים את החיים, אם זה הדיכאונות, אם זה כל הבלבול וכל המחשבות, תראו עד כמה זה מכוון לנו את החיים, זה במצב רגיל. אבל תעשו את הדרך הזו של היוגה, כמורים, כמתרגלים, לא משנה, אתם תגיעו מובטח למקום, שבו ההכרה שלכם אולי עדיין תייצר את כל הדברים האלה, אבל אתם תהיו אלה שמכוונים אותה. אז מבחינתי שווה את המאמץ. ואז הוא ממשיך ב-53, הוא אומר, חופשי מרצון עצמי, תוקפנות, שחצנות, כעס. כן? אז רצון עצמי זה שוב, זה התשוקות האלה והתחיות והצורך כל הזמן לרצות את עצמנו. בדרך הזאת, אם נסתכל ברגיל, אנחנו כל הזמן פועלים בשביל שלנו יהיה נוח ושלנו יהיה טוב בסיטואציות חברתיות, אפילו בעבודה, אני צריכה כל הזמן שכולם יגרמו לי להרגיש טוב, אנחנו כל הזמן מאוד אנוכיים, כל הזמן מה שמנהל אותנו זה הרצון העצמי שלנו, אבל בתוך הדרך הזאת אנחנו עוברים מעבר לרצון העצמי, הוא עדיין מתקיים, אבל אנחנו עוברים מעבר ומתחילים לעשות פעולות של שירות, לא הרצון העצמי שלנו הוא זה שקובע, אלא הצורך שיש לחברה, למשפחה, לקיום עצמו, אנחנו מתחילים לתת מענה לו. ואז אנחנו הרבה יותר הלימה ואחדות עם החיים, אז אנחנו חופשיים מרצון עצמי,
תוקפנות, כן? אם אתם רואים את עצמכם תוקפניים, אם זה במחשבות שלכם, במילים שלכם, במעשים שלכם, ואנחנו, כמה תוקפנות אנחנו רואים, וגם בתוך העולם הזה של היוגה, אתם יכולים לדעת שיש לכם עוד דרך של מודעות לעשות, או תייצרו את הדיאלוג הזה, ותעשו את השיח הזה, וזה יוביל אתכם למקום הזה. אבל אנחנו לא יכולים, הדרך הזאת מובילה אותנו לראות שהרצון של כל האנשים הוא להיטיב. אז מה יש לי להיות בתוקפנות כלפי מישהו שמנסה להיטיב? אני יכולה לפעול איתו ביחד, גם אם הדעות שלו שונות משלי, אבל אין מה לתקוף אנשים על הרצון שלהם להיטיב, אין מה לצאת נגד אנשים אחרים, שכולנו תלויים בקיום אחד בשני, וכולנו פועלים לאותה מטרה. אז חופשי מרצון עצמי, תוקפנות, שחצנות, כן, גם אחד הדברים, ובטח בעולם הזה של היוגה, כן, מי שלא הולך כל הדרך כמה שחצנות אנחנו רואים, השחצנות הזאת, שוב, זה אומר שבן אדם לא עשה את כל התהליך של המודעות, כי במקום המודע אנחנו רואים שכולנו זהים, כולנו אותו דבר, כולנו עבדים למערכת הזאת שנקראת אדם, במקום המודע כולנו זהים, כי כולנו ריקים, ואין אדם שהוא יותר טוב מאדם אחר, כולנו סובלים אותו דבר, כולנו רוצים להשתחרר מהסבל, כולנו רוצים לעשות טוב באותה מידה, אין שום מקום לשחצנות, אז ממש אפשר לראות אם ההליכה הזאת בדרך, ככל שאנחנו מיישמים את ההמלצות שתכף קרישנה ייתן לנו, אנחנו נראה שאנחנו מתבססים במקום שהוא מעבר לשחצנות. אין סיבה לשחצנות בכלל לעלות, כי אנחנו מתחילים לראות את כולם זהים לנו. אין הבדל בינינו, אין אחד יותר טוב מהשני, לא, כן, לא אנשים ולא חיות ולא צמחים. אז חופשי מרצון עצמי, תוקפנות, שחצנות, כעס, כן, ברור. והתשוקה לשלוט באנשים או בדברים, כן, גם זה, מהרגע שאנחנו self-sustained, אנחנו מבוססים בעצמנו, אני לא צריכה לשלוט באנשים אחרים, במה הם עושים, באיך הם מדברים עליי, במה הם חושבים. אני לא צריכה להמשיך להטיף לאנשים, אל תגיד את זה, כן תגיד את זה, תדבר אליי ככה, תתנצל. כל הפעולות האלה שבהם אנחנו מנסים לשנות את הסביבה החיצונית, כן, אם זה אנשים או דברים, כדי להרגיש טוב, זה בחיים הרגילים. זה מה שההכרה תנסה לעשות, כי זה מה שהיא מכירה, זאת הדרך שלה להרגיש טוב, דרך תמיד דברים חיצוניים. אבל בדרך הזו, ככל שאנחנו מבוססים יותר במודעות, אנחנו, הטוב שלנו מגיע מבפנים, ובכלל לא משנה לנו מה בן אדם אחר אומר, או עושה, או מה קורה, אנחנו לא תלויים בזה בשביל ה-well-being שלנו, ולכן אין לנו שום ניסיון לשלוט באנשים, או בדברים שהם אומרים או עושים, ואין לנו שום עניין לשלוט בדברים שמתרחשים, אנחנו מבינים את הטבע של הדברים כל הזמן להשתנות, ואנחנו, אם יש לנו עניין לשלוט במשהו, זה לשלוט בהכרה שלנו, להשתמש בה בשביל לייצר את הפעולות שלנו, ואנחנו לוקחים אחריות מלאה על הפעולות שלנו בעולם הזה, אבל מסירים את האחריות מאחרים, וכן, וגם אתם צריכים לשים לב שאם אתם הולכים בדרך הזאת של היוגה, זה מה שקורה, אבל כל עוד אתם ממשיכים לדרוש מההורים שלכם לדבר אליכם אחרת, מהבני זוג שלכם, מהטוקבקים, כן, שאנשים לא יתבטאו ככה, כשאתם כל הזמן חושבים שאנשים סביבכם צריכים לדבר אחרת, כי אתם מדברים יפה, אז גם הם צריכים לדבר יפה, עוד יש לכם דרך לעשות. בסדר? ברגע שלא יהיה לכם אכפת כמה בן אדם מנבל את הפה לידכם, ואתם נשארים ב-well-being שלכם, ואתם מקפידים על הפעולות שלכם, אז אתם יודעים שאתם התקדמתם בדרך הזו, או יישמתם את ההמלצות של היוגה, ובאמת הלכתם והתבססתם במודעות. אז חופשי מרצון עצמי, תוקפנות, שחצנות, כעס, והתשוקה לשלוט באנשים ובדברים, הוא בשלום עם עצמו ועם אחרים, ונכנס למצב האחדות. אנחנו בשלום עם עצמנו, ופה אחת הנקודות היפות, כל עוד אתם במאבק עם ההכרה שלכם, עם המחשבות שהיא מייצרת, עם הרעיונות שהיא מעלה, עם המחשבות והרגשות שיש שם, עם התחושות שיש שם, אז אתם עוד לא הלכתם כל הדרך. הדרך הזו, ככל שאנחנו מבוססים יותר במודעות, ככל שהלכנו את הדרך של היוגה, אנחנו מבינים שההכרה שלנו יכולה לייצר הכל, יכולה להיות מלאה בטראומות, יכולה להיות מלאה בזיכרונות לא נעימים, יכולה להיות מלאה בבלבול, בחוסר ביטחון, בחרדות, בדיכאונות,
ועם כל הדברים האלה אנחנו בשלום, מכיוון שאנחנו מבינים שזה קשור לטבע של ההכרה, ובסך הכל מעיד על התפקוד המדויק, הטוב שלה, אבל בשום צורה זה לא משפיע עלינו, אנחנו חופשיים מזה, וממש אפשר לראות כל עוד בן אדם, אם בן אדם נמצא במאבק עם עצמו, עם ההכרה שלו ומנסה לשנות אותה כל הזמן, זאת אומרת שהוא עדיין לא עשה את כל התהליך אל עבר הגילוי העצמי שלו, אל עבר ההתבוססות במודעות. כשאנחנו עושים אותו, אנחנו פתאום מבינים שההכרה שלנו יכולה לחשוב ולהרגיש הכל, ותחשבו איזה כיף זה להיות במצב הזה, שאנחנו יכולים סוף סוף להיות עם החיים, אנחנו יכולים להיפגע, ואנחנו יכולים לאהוב, אנחנו יכולים לקבל ביקורת ומחמאות, אנחנו יכולים להיות שמחים ועצובים, אנחנו בשלום עם כל דבר שעולה בהכרה שלנו, ומשתמשים בה בשביל לפעול בעולם בחופשיות, וגם עם אחרים, אין, זה קשור למה שאמרנו קודם, אין לנו צורך, כן, לשלוט באחים, אני לא צריכה שלאנשים יהיה את אותה דעה פוליטית כמו שלי, אני לא צריכה שאנשים יסכימו איתי שחיסונים זה טוב או רע, אני לא צריכה שאף אחד, כן, אין לי אויבים, לבן אדם שמבוסס במודעות, אין אויבים בעולם הזה, הוא מבין שכולם פועלים באותו האופן להיטיב, הסבל של כולנו אותו דבר, ולכן אנחנו בשלום עם כולם, גם עם מי שעושה פעולות של לגמרי לגמרי שונות ממה שאנחנו אולי חושבים שמועיל לעשות, אנחנו בשלום גם איתו. ואז הוא אומר, מאוחד עם ברמן בשמחה תמיד, האננדה הזה, לא שמחה זמנית, אלא הנועם הבלתי תלוי, מעבר להישג ידם של תשוקה וצער, תשוקה וצער עדיין התקיימו, אבל אנחנו מבוססים במקום המודע, יש לו יחס שווה לכל יצור חי, והוא משיג התמסרות עילאית אליי. אז במצב הזה אנחנו רואים את החיים כחיים, אנחנו תומכים בקיום של כל החיים, ולא משנה אם זה בן אדם שאני אוהבת או לא אוהבת, אם זה, כן, איזה חיה או צמח, אנחנו תומכים בקיום של כל הדברים, ויש לנו יחס שווה לכל הדברים, ושוב, מקום בשבילנו לבדוק, האם היום אנחנו ביחס שווה לדברים, האם אנחנו באמת רואים את כולם בעין שווה, ואם אנחנו נסתכל, אנחנו נראה שהרבה פעמים אנחנו לא, אנחנו נחמדים למי שנחמד אלינו, ואנחנו לא נחמדים למי שמעביר אלינו ביקורת, אבל אם אנחנו רואים את זה, אנחנו יודעים שעוד יש לנו דרך לעשות בתוך העולם הזה של היוגה. אז אם נסכם את, כן, את התוצאות של הדרך, בסופו של דבר מה שיקרה כשנעשה את התהליך הזה, אנחנו נראה שאנחנו יכולים להיות בכל סיטואציה, עם כל אדם, בכל מצב, אנחנו יכולים לאפשר להכרה שלנו להיות בכל מצב, בבלבול, בחרדה, בדיכאון, ואנחנו לא מאבדים את היציבות שלנו. ומהיציבות הזו של היציבות הזו של המודעות, אנחנו נראה את כל הדברים כפי שהם, אנחנו נראה את הכל באותו דבר, אנחנו נראה לכל הדברים יהיה לנו יחס שווה, ומתוך זה נוכל לפעול בעולם בצורה מועילה. אז ונהיה עצמאים, נהיה בלתי תלויים במה שקורה בחוץ, וגם בלתי תלויים במה שקורה בהכרה שלנו. אז זה מה שמובטח, זה מה שארג'ונה מבטיח, סליחה, זה מה שקרישנה מבטיח לארג'ונה, אומר לו, תעשה את הדיאלוג הפנימי הזה, תתאפס על עצמך, ומובטח שאתה תחזור לעצמאות, אתה תחזור להיות בהלימה עם כל החיים, ותוכל לפעול בחופשיות. אז אנחנו יודעים מה צפוי לנו, ועכשיו אנחנו צריכים להגיד, אוקיי, מה המצב הזה של הבלבול, ובדיוק הפוך מהתוצאות, כן? במצב הזה שארג'ונה, או שאנחנו מתחילים את הדרך, אנחנו יכולים לראות שאין לנו יחס שווה לכולם, שאנחנו לגמרי מופעלים מהשתוקקות ותחייה, שאנחנו תלויים לחלוטין בדברים חיצוניים שקורים, שכן, אנחנו הולכים לאיבוד בתוך הבליל הזה של הרעיונות, אנחנו יודעים לגמרי, כן, מה המצב ההתחלתי שלנו, אז עכשיו מנקודת ההתחלה הזו עד ללהיות עצמאים וחופשיים בעולם הזה, מה אנחנו צריכים לעשות, ופה נכנס כל הטקסט, וזה ממש טקסט שנותן הדרכה אישית, כן, שוב, מה ההדרכה הזאת שאנחנו צריכים לתת לעצמנו במצבים האלה. אז פה אנחנו חוזרים להתחלה של הטקסט, שארג'ונה אומר לקרישנה, או ההכרה שלנו אומרת לנו, אני מבולבלת, לא יודעת מה לעשות, תצילו, אני צריכה הדרכה,
והמודעות נכנסת לפעולה ואומרת לה כמה דברים, והדבר הראשון שקרישנה אומר לארג'ונה, או הדבר הראשון שהמודעות אומרת להכרה, היא אומרת לדבר ראשון, ידע מדויק, היא מזכירה לה מי היא, כן, מי היא, או בעצם מזכירה לאדם מי הוא, אומר שאל תתבלבל, ולמה זה הידע הראשוני שניתן, כיוון שכל הדרך של היוגה, וגם אם אתם מורים לאסנות וזה מה שאתם יודעים על יוגה, אז אם זה עדיין לא ברור לכם, שתדעו שמה שאתם יודעים על יוגה זה רק באמת הטכניקות המאוד מאוד מאוד ראשוניות, הדרך של היוגה מכוונת בסופו של דבר להוביל אותנו לידיעה עצמית, לעשות לנו את הדרך שמבחינה, או לתת לנו את הכלים לפתח את ההבחנה בינינו לבין ההכרה שלנו, בינינו לבין הגוף שלנו. אני אתן קצת הקדמה, אבידיה, ההיעדר של ידע או הידע השגוי, הבורות שיש לנו, זה העובדה שאנחנו חושבים שאנחנו ההכרה והגוף, ולכן כל דבר שקורה להכרה ולגוף אנחנו חושבים שקורה לנו, וכמובן שההכרה והגוף זה דברים לא יציבים ומשתנים, ואז אנחנו חושבים שאנחנו לא יציבים ומשתנים, ושאנחנו מלאי תשוקות ופחדים ודברים כאלה, אבל זאת אי ההבחנה הזאת, זה העובדה שאנחנו מזהים את עצמנו עם ההכרה והגוף שגורמת לנו לסבול בחיים, האבידיה זה מה שגורם לסבל בחיים, וכל הדרך של היוגה זה דרך שבא לפתח הבחנה, להגיד תראו, אתם זה החלק המודע, הקבוע והלא משתנה, ההכרה היא הדבר המכשיר שבו אתם משתמשים, הדבר שאתם יכולים להיות מודעים אליו, כל התחושות והרגשות והזויות והתניות שלכם, זה לא אתם, תראו את ההבדל ביניכם, אתם קבועים וזה משתנה, ההבחנה הזאת נקראת ויבקה, זה יכולת הבחנה, ויבקה קייתי, הידע שמגיע מתוך ההבחנה, כל היוגה מכוונת לתת לנו את ההבחנה הזאת, וברגע שאנחנו מבחינים בין שני הדברים, אנחנו מיד משוחררים מסבל, כי הסבל וכל הדברים האחרים מגיעים מתוך ההצמדות הזאת, ואפילו אם עדיין יש חוויות של קושי וסבל, אנחנו כבר יודעים שלא אנחנו אלה שסובלים, אנחנו קבועים ובלתי משתנים, ההנאה והסבל הם מצבים משתנים בהכרה, אבל הם לא אצלנו. אז אנחנו לא, בשיחה הקצרה הזאת שלנו, לא יכולים לעשות כמובן את כל הדרך של ההבחנה, אבל שתדעו שלשם התהליך של היוגה מכוון, בעצם פיתוח הבחנה בינינו לבין ההכרה והגוף, או בין מה שהיוגה קוראת לו העצמי, לבין ההכרה ושאר הדברים. אז מרגע שארג'ונה אמר, אני מבולבל, באה המודעות והזכירה לו, רגע, חביבי, בוא תזכור את ההבחנה הזאת, בוא תבין מי אתה ומה אתה ומי נגד מי. ואז יש פה כמה פסוקים מאוד יפים, ככה זה ממש הוא מתחיל ככה, כשקרישנה מתחיל לדבר, כשהמודעות מתחילה לתת בראש, היא אומרת, מיד את הדברים האלה, דבר ראשון, כאילו מחזירה אותו, כן, מאפסת אותו, היא אומרת לו ככה. כשהחושים באים במגע עם מושאי החושים, האדם חווה חום או קור, עונג או כאב. חוויות אלה חולפות, הן באות והולכות. שא אותם בסבלנות, ארג'ונה. אלה שלא מושפעים מהשינויים הללו, שאינם שווי נפש בעונג ובכאב, הם חכמים באמת ומתאימים לנצחיות. בסס את כוחך והגשם זאת. לאראי אין מציאות, המציאות היא בנצחיות. אלה שראו את ההבחנה בין שני אלה, השיגו את סוף כל הידע. הכר בדבר שנמצא בכל היקום ושאינו ניתן להשמדה. שום כוח אינו יכול להשפיע על המציאות הקבועה והבלתי משתנה. הגוף הוא בן תמותה, אך זה השוכן בגוף הוא אלמותי וחסר מידה. אני אקפוץ פה אחד. לעולם לא נולדת, לעולם לא תמות. לעולם לא השתנית, לעולם לא תוכל להשתנות. לא נולד, נצחי, לא משתנה קדום, אתה לא מת כשהגוף מת. כל זה זה פרק 2 מפסוק 14. ואז הוא ממשיך, הוא אומר, פסוק 23, העצמי, בעצם אתה, לא יכול להיות מנוקב באמצעות נשקים או להישרף באש. מים לא יכולים להרטיבו והרוח לא יכולה ליבשו. העצמי לא ניתן לניקוב, לשריפה, להרטבה או לייבוש. הוא מתקיים לעד והוא אינסופי,
ניצב על יסודותיה חסרי התנועה של הנצחיות. העצמי לא מתממש, הוא מעבר למחשבה, מעבר לכל שינוי. בהכרחה זאת, עליך להתאבל. אוקיי, אז קודם כל הוא אומר לו, חביבי, בוא תזכר מי אתה, נעשית דרך ארוכה, אבל עכשיו ההכרה שלך מעלה לך בלבול, מעלה לך פחדים, חוסר ביטחון, חרדה, חוסר עונים, אל תתבלבל עם התכנים האלה. אתה זה לא הם, דבר ראשון. אתה זה הדבר הקבוע, המודע, שמודע לתכנים של ההכרה ומודע להשתנויות שלה, אבל אתה לא זה שמשתנה, אתה לא זה שמתבלבל, אתה לא זה שנפגע, אתה לא כל הדברים האלה, תיזכר בדבר הזה. וזה הידע שכל התהליך של היוגה רוצה לתת לנו. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? כי אם נסתכל על הקושי שלנו בחיים, הקושי שלנו זה העובדה שאנחנו חושבים שמה שקורה בהכרה קורה לנו. שאם ההכרה שלנו עכשיו בחרדה, אנחנו בחרדה. כן, אפילו מלמדים אותנו, אנחנו חרדתיים. ואם להכרה שלנו יש מחשבות אובדניות, אנחנו אובדניים. אם ההכרה שלנו בדיכאון, אנחנו דיכאוניים. אם ההכרה שלנו מבולבלת, אנחנו מבולבלים. אם ההכרה שלנו חסרת ביטחון, אנחנו חסרי ביטחון. אנחנו כל הזמן מזהים את עצמנו עם הדברים השונים שקורים בהכרה, אבל על הדברים שקורים בהכרה אין לנו שליטה. הם תמיד יהיו, אין הכרה אחת בעולם הזה שתייצר רק שמחה, רק שוויון נפש, רק פרפרים ופרחים. אין כזה דבר. לאורך כל החיים שלנו, ההכרה שלנו תהיה רגע אחד שמחה ורגע אחד עצובה. רגע אחד עם ביטחון ורגע אחד בחוסר ביטחון. רגע אחד היא תתאהב ורגע אחד היא תיפגע. זה מה שיקרה להכרה שלנו לאורך כל החיים. אותו דבר יקרה בגוף שלנו. הגוף שלנו לאורך כל החיים יהיה בריא וחולה, חזק וחלש, צעיר ומזדקן. כל השינויים האלה הם במערכת הזאת, וכשאנחנו מזהים את עצמנו עם השינויים האלה, אנחנו סובלים יחד איתם, ולא סתם אנשים כל כך סובלים ממצבים הכרתיים, כן, כמו חרדה ודיכאון ובלבול, ולא סתם אנשים כל כך סובלים מדברים פיזיים, כמו הזדקנות, כן, או כאבים, או דברים כאלה, מחלה, שהם כל כך, כן, הם כמובן בילטין במערכת וכל כך טבעיים. אז במערכת הזאת, בהכרה ובגוף, בלתי נמנע כל השינויים האלה, אנחנו לא יכולים להפסיק אותם, בלתי נמנע שבהכרה ובגוף יהיה הנאה וסבל, קושי וקלות, זה תמיד יהיה. אבל מה היוגה אומרת לנו? תראו שאתם שונים. אתם לא נרטבים כשהגוף נרטב. אתם לא מתבלבלים כשההכרה מתבלבלת. אתם נשארים קבועים ויציבים, לא משנה איזה שינויים קורים. בחום ובקור, בעצב ובשמחה, הוא אומר לו, תישא אותם בסבלנות. מה זה תישא אותם בסבלנות? תהיה מודע אליהם ותבין שהם חלק מהחיים, אנחנו לא יכולים להימנע. שלי זה אחד הדברים המדהימים. כשאני הבנתי את זה, גיליתי שאני יכולה להיות בכל סיטואציה, אני יכולה לחוות את כל הרגשות, אין לי בעיה לחוות חרדה, אין לי בעיה לחוות דיכאון, אין לי בעיה לחוות השפלה, אין לי בעיה לחוות ביטחון, אין לי בעיה להיות בסיטואציה שחם לי בה, או שקר לי בה, או שלהזדקן, או להיות בריאה, או להיות חולה. אני לגמרי מבינה שהמערכת הזאת תמיד תחווה את הדברים הזאת, האלה, ועם זאת יש מקום יציב שאני יודעת שהוא אני המודעת שלא עוברת את כל השינויים האלה. עכשיו, זאת הדרך של היוגה. זה הדבר היחיד שאנחנו צריכים להשיג. אנחנו עושים דרך ארוכה בשביל להשיג את זה. אבל זה נגמר שם, וכשאנחנו משיגים את המקום הזה היציב שלא משתנה, העצמי הזה, אז אנחנו מגיעים למצב שקראנו בסוף, כן, שאנחנו self-sustained, ואנחנו, כן, מעבר ל, כן, לדברים, ורואים הכל בעין שווה, וכל הדברים שקראנו בסוף, זה מה שמוביל אותנו לשם. ההבחנה בין הקבוע למשתנה. כל הדרך של היוגה שאנחנו מכירים, שזה כולל ההטה יוגה, התנוחות, והנשימות, ותרגולי המדיטציה, של הרג'ה יוגה, והניין היוגה, החקירה, מיועדים להביא לנו את הידע הזה, והידע הזה, אחד הדברים היפים, זה לא ידע תיאורטי. זה לא כי קראתי בבגבד גיטה שעצמי אינו ניתן להרטבה ולשריפה ולא יכול להיות מנוקב על ידי כדורים.
זה לא בגלל זה, זה לא, או בגלל שהייתה לי מורה שאמרה לי שהעצמי שלי הוא קבוע, זה מתוך התנסות ישירה. בתוך הטכניקות של היוגה אנחנו יושבים ומסתכלים על ההכרה שלנו, ומגלים שיש שם מקום יציב, שהוא בעצמו לא משתנה עם השינויים של ההכרה. ואנחנו מגלים שיש שם מקום יציב, שהוא בעצמו לא, לא כואב, וכן, או מגרד, או זה עם השינויים שקורים בגוף. אנחנו ממש מתוך התנסות ישירה, מגלים מקום קבוע ויציב, ששונה לחלוטין מכל המערכת הזאת. וזה על ידי הגילוי הזה, כן, על ידי ההתנסות הישירה הזאת, שאנחנו עוברים מעבר לבלבול ומעבר לסבל, ונהיים מבוססים מתוך עצמנו. אז תראו איזה יופי, כן? דבר ראשון הוא אומר לו, בן אדם, התבלבלת, אל תשכח, זה לא אתה. בסדר? כל הדברים האלה שאתה עכשיו חווה, זה לא אתה. אנחנו כמורים ליוגה, שאנחנו חווים תקופות כאלה שמעלות לנו מלא רעיונות ושפריצים בראש, החובה שלנו כמורים ליוגה, כמתרגלים, זה לא מיד ללכת אחריהם, להזדהות איתם וללכת אחריהם. החובה שלנו זה להסתכל עליהם ולהגיד, אני רואה אתכם, אני רואה אתכם. אני רואה אותך עכשיו, אותך בלבול. אני רואה אותך חוסר ביטחון, אני רואה אותך תשוקה, אני רואה אותך כעס. להסתכל על הדברים האלה ולראות אותם, לזהות אותם כמה שהם. זמניים ומשתנים ושונים ממני, הם לא מכריחים אותי לפעול. אני אגיד פה משהו. כל הדרך הזו של להיות יוגי, להיות מורה ליוגה, זה דרך של הצ'אריות. מה זה הצ'אריה? זה מי שהלך בדרך. אם אנחנו באמת רוצים להיות מורים ליוגה, אנחנו רוצים להיות יוגים, אנחנו צריכים קודם כל להיות יוגים. אנחנו צריכים להיות כאלה שעשינו את הדרך מול ההכרה שלנו, ואנחנו משתמשים בה כל יום. אנחנו כל יום עושים אותה, כל יום הולכים בה, כל יום אנחנו מסתכלים על ההכרה שלנו, גם כשהיא מייצרת לנו חרדה, אנחנו מסתכלים על החרדה ורואים שהיא זמנית וחולפת, ואנחנו אלה שמודעים לה, לא אנחנו חרדים. וכשמייצרת בלבול וכעס ותוקפנות, אנחנו מסתכלים על הדברים האלה ומזהים אותם כשונים מאיתנו, ולא פועלים לפיהם ולא מתבלבלים איתם. זה להיות יוגי. זה לחיות ככה כל יום מול מה שההכרה שלנו מייצרת לנו. וזה מוביל אותנו להיות מורים ליוגה. אז אני מזמינה אתכם מפה שמלמד, להשתמש בתקופה הזאת, שההכרה מעלה מלא מלא דברים, ולהשתמש בהם כחומר להסתכלות, לראות אותם מתרחשים, ולראות את ההבחנה ביניכם לבינם, ואם אתם לא יודעים איך לעשות את זה, אתם בואו ללמוד בקדם, ותלמדו איזה טיק טק, זה לא כזה מסובך, אנחנו לא נעשה את כל התרגול עכשיו, אבל זה תרגולים של מדיטציה וחקירה. תעשו את ההתבוננות הזאת בהכרה שלכם, תראו את ההבדל ביניכם לבינה, ותבחרו בפעולה מודעת ומועילה בעולם. אל תיתנו להכרה שלכם, אל תמשיכו להזדהות עם ההכרה שלכם, ואל תיתנו לה לנהל את הפעולות שלכם. זה לא להיות יוגים, ובצורה כזאת אנחנו לא יכולים להיות מורים ליוגה, יש לנו אחריות בחיים שלנו, ואיך שאנחנו מדריכים אנשים אחרים. אז ככה הוא קודם כל נותן לו בראש, בוא תיזכר מי אתה גבר, אני יודע שכבר ידעת את זה פעם, וזה בסדר להתבלבל ולשכוח, תזכרו, אנחנו כולנו ארג'ונה, מתבלבלים ושוכחים מדי פעם, אבל בוא, הנה אני עכשיו המודעות מזכירה, הכל בסדר, אתה לא כל הדברים האלה שקורים לך, אתה לא הבלבול, אתה לא הכעס, אתה לא המצוקה, תמשיך להיות מודע, תסתכל על הדברים ותתאמן בפעולה מועילה. ואז בפרק, זה עדיין פרק 2, סתם, אני כזה בקטנה אקרא שתי הגדרות שהוא נותן ליוגה. כן? ויוגה זה לא האסנות, זה לא התנוחות, תקשיבו איזה יופי, הוא אומר שתי הגדרות ליוגה, אומר, קרישנה אומר לארג'ונה בפסוק 48 פרק 2, פעל בעולם הזה ארג'ונה כאדם המבוסס בתוך עצמו, ללא הצמדות אנוכית, שווה נפש בהצלחה ובהפסד, כן? גם כשמסכימים איתנו, גם כשלא, גם כשהדברים הולכים כמו שאנחנו רוצים, גם כשלא, שווה נפש מתוך המקום המודע, כי אנחנו לא אלה שמצליחים ומפסידים. הוא אומר, כיוון שיוגה היא מצב של יציבות מושלמת בהכרה. כן? מה זה אומר? זה אומר שאנחנו במקום המודע הזה יציבים אל מול ההשתנויות של החיים, אל מול ההשתנויות של ההכרה. זה לא להחזיק את ההכרה במצב כן, אחד, אלא זה למצוא את המקום המודע היציב בהכרה אל מול כל ההשתנויות האלה, וזה ממש התהליך שאנחנו עושים בתוך המדיטציות, זה שם היוגה מכוונת,
ואז הוא אומר לו, אולם כשהמודעות מאוחדת, כל דאגה חסרת תועלת נשארת מאחור. גם כשאנחנו דואגים, כשאנחנו מודעים, לא הדאגות הן אלה שמנהלות אותנו, אנחנו במקום שהוא חסר דאגה. אין סיבה לדאגה, אם הדברים הולכים טוב או רע. אם יש משהו בתקופה הזאת, זה הדאגה שיש לנו, הוא אומר, אין לכם סיבה לדאגה, כלומר, אתם יכולים לדאוג, אבל אין סיבה לדאגה, והוא אומר, באם הדברים הולכים טוב או רע, לכן הקדש את עצמך לתרגול היוגה, מכיוון שיוגה היא מיומנות בפעולה. זה אחד הדברים היפים של כל הטקסט הזה. היוגה זה לא האסנות, היוגה זה לא טכניקות נשימה, היוגה זה אפילו לא טכניקות מדיטציה. כן, זה חלק. היוגה זה המיומנות שלנו בפעולה, לפעול לא לפי ההזדהות שלנו עם ההכרה וכל הדברים שהיא מעלה לנו, זה אומר שאם אני בחרדה, אני לא חייבת להפסיק לנהוג, או אם אני בדיכאון, אני לא חייבת להפסיק לפעול בעולם, או אם אני בחוסר ביטחון, אני לא חייבת כן, להפסיק לדבר מול קהל. להפך, היוגה אומרת לנו, יחד עם כל הדברים האלה, מכיוון שאתם מבוססים בתוך עצמכם, תתאמנו בפעולה מודעת בעולם, תפעלו בהתאם לסיטואציה, גם אם משהו מעלה בכם התנגדות עזה, זה לא אומר שאתם צריכים עכשיו במילים שלכם לתקוף. גם אם משהו מעורר בכם כעס, זה לא אומר שעכשיו אתם חייבים לדרוש התנצלות. תהיו, תפעלו, או כשאנחנו פועלים בדרך של היוגה, אנחנו פועלים ממקום שהוא, ממקום מודע, לא בהתאם להכרה שלנו, אלא בהתאם למה שמועיל בסיטואציה. ומה שמועיל לסיטואציה, מה שתומך בקיום של הדברים, ואז גם אם אני כועסת, אני עדיין יכולה להביע את המילים שלי בנעימות, גם אם מישהו לא מסכים איתי, אני לא חייבת שהוא יסכים איתי, אני יכולה להביע את דעתי ולקבל את דעתו. אז יש לנו הרבה מה להתאמן שם, בפעולה מודעת בעולם, ואם אנחנו מורים ליוגה, אם אנחנו מתרגלים, אנחנו צריכים להיות במודעות לפעולות שלנו. לא יכול להיות שאנחנו נשב שעה וחצי כל יום ונעשה אסנות, ואחר כך להורים שלנו או לחברים שלנו אנחנו או ל כן לאנשים בפייסבוק אנחנו נדבר כאילו הם לא יודעת מה ננבח עליהם ולא יודעת נקלל אותם או נתקוף אותם. לא יכול להיות, חייבת להיות הלימה בין הידע שמגיע מתוך היוגה של אנחנו לא ההכרה וההתבססות הזאת במודעות לבין הפעולות שלנו בעולם, בדיוק כמו שראינו כשקראנו על התוצאות של כל הדרך הזו. אז, ואז הוא אומר לו בפרק 2 פסוק 53, כשלא תופרע, תראו איזה יפה זה, כשלא תופרע מבלי לרעיונות וההכרה שלך תתייצב לחלוטין במצב של סמאדי עמוק, תשיג את מצב היוגה המושלם. כן? כלומר, יהיו בליל של רעיונות, זה תמיד יהיה. לאורך כל החיים שלנו אנחנו נראה אינסוף בלבלות, אינסוף קולות מנוגדים, אינסוף תשוקות ותחיות, אינסוף תהיות, זה תמיד יהיה. אבל כשאתה תהיה מודע מול הדברים האלה, ואתה לא תתבלבל, כי אתה יודע שאתה לא זה שמתבלבל, ההכרה סבבה, אבל לא אתה, כשאתה תהיה במצב הזה, כן? אז אתה תהיה במצב של היוגה השלם, אז אתה תהיה במצב של בתחבט התוצאות שקראנו בסוף. כן? אז לשם אנחנו חותרים, לשם היוגה מכוונת אותנו, תחשבו איזה כיף זה. כן? להיות עם כל הבליל רעיונות האלה, אבל להיות מבוססים במקום יציב מולם. לא להתבלבל כל פעם שההכרה שלנו מתבלבלת. ממש אין צורך. וכן, ואז הוא ממשיך ככה, ארג'ונה שואל אותו, ספר לי על אלה המבוססים בחוכמה, המודעים תמידית לעצמי, איך הם מדברים, איך הם יושבים, איך הם נעים. אז שוב, קצת עם התוצאות שקראנו שם, אבל עוד כמה דברים. אותו רעיון, אז אני אקרא את זה ככה רק מהר, אבל זה יפה. קרישנה אומר לו, לא נסערים על ידי עצב ולא הורגים אחר תענוגות, הם חיים חופשיים מתשוקה ופחד וכעס. ופה אני אגיד, זה לא שזה לא מתקיים, אבל אנחנו כמודעים חופשיים מההשתנויות האלה של ההכרה ומהתחושות והרגשות האלה של ההכרה. מבוססים במדיטציה, שוב, מדיטציה לא כל היום אני יושבת ושרעום, אלא במקום שמרזיק את ההכרה ומסתכל בבהירות על הדברים, הם אכן חכמים. לא כבולים על ידי הצמדויות אנוכיות, הם לא מרוממים ממזל טוב ולא מדוכאים מהרע, כך הם הרואים, ואני אגיד פה משהו מאוד יפה.
ראיתי בתקופה האחרונה. תקופה האחרונה לא בהכרח הייתה פשוטה לכולם, עם כל הקורונה וכל הבלגן הזה, אבל יכלתי לראות שמי שעשה את הדרך הזו של היוגה, וגילה את המודעות, יכל להישאר יציב, בתוך כל ההשתנויות של האלה של הקורונה, וממש כמו שכתוב פה, לא מרוממים ממזל טוב ולא מדוכאים מהרע, ממש ראיתי את מי שהולך בדרך נשאר בצורה כזאת. כן? בין אם אני, הקורונה מכריחה אותי לעשות ככה או אחרת, הם נשארו יציבים בתוך זה. הם לא התרוממו והם לא ירדו, הם נשארו יציבים. זה היה מאוד יפה ומאוד מרגש לראות, וזה לי באופן אישי, כן? רק הגביר עוד יותר את, את הרצון לחלוק את הידע הזה, כי ראיתי עד כמה הוא מוביל, כמה הוא מועיל, במיוחד בתקופות כאלה של, כן, שהכל מתמוטט ורועד לנו, וכן, והרבה חוסר ודאות, כמה ודאות יש בתוך המודעות הזאת, בתהליך הזה של היוגה. אז זה אומר, אני ממשיכה פסוק 64, כשהתנה בעולם החושים חופשי מתשוקה ותחייה באופן שווה, מופיעה השלווה שבעקבותיה כל הצער נעלם, ואתה חי בחוכמה של העצמי. אז גם, את השלווה שלנו אנחנו מוצאים לא בחוץ, אין משהו חיצוני שיביא לכם שלווה, זה בכלל לא משנה, יש קורונה, אין קורונה, מכריחים אותנו להתחסן, לא מכריחים אותנו להתחסן, השלווה מגיעה מתוך ההתבססות בעצמי, מתוך התהליך של המודעות העצמית שאנחנו עושים, הגילוי העצמי של המקום הקבוע, המודע, הריק, השקט, שנמצא בתוכנו, הוא אף פעם לא יגיע מבחוץ. אז למי שזה הבסיס שלו, הוא עצמו, בחוץ יכול לעשות אינסוף דברים, ויכול לכפות עלינו או לא לכפות עלינו דברים, וזה לא יגרום לנו לאבד ביטחון, וזה לא יגרום לנו לאבד יציבות. אז אם יש משהו ששווה להשקיע בחיים האלה, כיוון שמובטח שהחיים יטלטלו אותנו בלי סוף, אם יש משהו ששווה להשקיע בו, זה בהתבססות העצמית הזאת, כי אז תמיד תהיה לכם קרקע יציבה לעמוד עליה, לא משנה מה החיים יביאו, ובעצם העובדה שאנחנו חיים, מובטח לנו מחלות וזקנה ואובדן וחרדה ודיכאון, מובטח הדברים האלה. אין משהו שאתם יכולים לעשות שיגרום לכם לא להרגיש אותם. אין ביטחון בעולם הזה. אתם רוצים ביטחון? תעשו את הדרך של היוגה, זאת הדרך היחידה, זה הדבר היחיד שייתן לכם קרקע יציבה בעולם הזה. זה הכל, אין משהו אחר. אז זה. אני אמשיך ככה עוד כמה דברים מעוררי השראה. אך אלה היודעים את העצמי הם תמיד שבעי רצון. מי שמצאו את מקור השמחה והמימוש, הם לא מחפשים עוד עושר בעולם החיצוני. תחשבו איזה כיף זה לפעול בעולם בלי לדרוש ממנו לעשות אותנו מאושרים. איך זה משנה לנו את מערכות היחסים, את ההתנהלות שלנו במקומות עבודה, את היחס שלנו לסיטואציות שונות, פתאום העולם לא אחראי לעשות לי להרגיש טוב. אני מרגישה טוב מעצם הידיעה העצמית שלי, מעצם המודעות העצמית, ואז אני יכולה להיות בעולם עם כל מה שהוא מביא, עם הקושי והקלות, או עם העצב והשמחה. זה לחיות, זה להיות בקשר עם העולם. אין להם מה להרוויח או להפסיד מכל פעולה, ואחד הדברים היפים, לא בני אדם או דברים יכולים להשפיע על ביטחונם. לא בני אדם ולא דברים יכולים להשפיע על ביטחונם, ודווקא בתקופה כזאת שאנחנו חשים כל כך הרבה חוסר ביטחון וכל כך הרבה קונספירציות עם מה שמים לנו בחיסונים ומה איך הולכים לשלוט עלינו ואיך עושים כל מיני דברים, לא, זה לא גורם לי לאבד את הביטחון. ליוגי הוא מבוסס בתוך עצמו, המקור שלו לביטחון הוא פנימי, ואז בחוץ יכולים להתרחש כל מיני דברים. כמו שאמרתי מקודם, הכל יכול לקרות, לא הבחוץ אחראי על הביטחון שלי, השליטה שלנו על הבחוץ היא תמיד מוגבלת. אוקיי. ועוד דבר מאוד יפה שאומר על מי שחי במצב הזה, הם חיים בחופש, אלה שנעו מעבר לשניות של החיים, מעבר לטוב ורע, אנחנו כבר לא רואים את העולם ככה, אין טובים ורעים, אין פעולות טובות ורעות, אין רגשות טובים ורעים, שליליים וחיוביים, אנחנו לא צריכים לצייר עולם של פרחים ופרפרים או מחשבות חיוביות, אנחנו רואים את הכל אותו דבר, לא מתחרים באף אחד, וזה אולי מורים ליוגה צריכים קצת ללמוד, כן? אנחנו לא מתחרים באף אחד, כולנו פועלים כל הזמן אל עבר אותה מטרה, אנחנו, כן, מעבר לרווח האישי,
אם באמת עשינו את התהליך הזה של היוגה, אנחנו התבססנו במקום שלא יכול להרוויח ולא להפסיד, ולכן אנחנו לא בתחרות עם אף אחד. הם שווי נפש בהצלחה ובכישלון, ומסופקים עם כל מה שמגיע אליהם. הם חופשיים ללא הצמדות אנוכית, הכרתם מבוססת בידע, הם מבצעים כל פעולה ברוח של שירות, והקרמה שלהם מתמוססת. בסדר? אז מרחבן שאנחנו יודעים שאנחנו לא יכולים להרוויח או להפסיד מכל פעולה, אנחנו כבר לא פועלים ממקום אנוכי, אלא פועלים בסך הכל בשביל להועיל ולשרת ולקיים את התכלית שלנו בעולם הזה, כמו שהיא זהה לתכלית של כל הדברים, להועיל ולתמוך בקיום. אלה שברשותם, סליחה, זה כבר פרק, קדמנו לפרק 5, פסוק 18, אלה שברשותם חוכמה זו מתייחסים לכולם בשוויון. הם רואים את אותו עצמי בשואף הרוחני ובמנודה, בפיל, בפרה ובכלב. אנשים אלה מיומנים בחיים. איזה מגניב, מיומנים בחיים. למה? כי אנחנו מכירים את החיים עם כל ההשתנויות שלהם, לא דורשים מהם משהו מיוחד. עם הכרה היציבה הם נחים בברמן, שהוא מושלם ונמצא בכל באופן שווה. אחד הדברים היפים פה, כל עוד אתם חיים ורואים שחושבים שבן אדם אחד יותר טוב מבן אדם אחר, וכן, שוב, בתקופה הזאת כמה טובים ורעים יש, כן, העולם הזה של הממשלה והחברות תרופות וזה, הם עבור בן אדם אחד הם הטובים, עבור בן אדם אחר הם הרעים, המתחסנים הם הטובים, הלא מתחסנים הם הרעים, או הלא מתחסנים הם הטובים והמתחסנים הם הרעים, כן, כמה תסתכלו בתקופה הזאת, אנחנו מתפצלים למחנות של טוב ורע, מי שעושה את הדרך הזו של היוגה רואה את כולם באופן שווה את זה, ותראו, ממש אומר, בשואף הרוחני, כן, גם ממי שעושה את התהליך הרוחני, וגם במנודה, מי שהתהליך הרוחני לא נגיש לו, כן, גם באנשים חסרי מודעות, אנחנו רואים אותם באופן שווה לאנשים שעשו תהליך של מודעות, בפיל, בפרה, בכלב, כן, לא משנה אם זה חיות, אם זה בני אדם, או אפילו עם איזה חיה, אם זה חיה קדושה כמו פרה, או תמיה נניח כמו כלב, אנחנו רואים את אותם חיים, את אותו רצון לטוב, את אותו רצון להשתחרר מסבל. כשאתם תתחילו לראות את כולם באופן שווה, אתם יכולים לדעת שהמודעות שלכם, שהתייצבתם במודעות, והתחלתם לראות את החיים כפי שהם. אבל כל עוד אנחנו מפצלים את העולם לטובים ולרעים, זאת אומרת שעוד יש לנו דרך ארוכה לעשות. כולנו שווים, כולנו רוצים טוב, כולנו רוצים להשתחרר מסבל. אין בן אדם אחד, לא אמא שלכם, לא בן זוג שלכם, לא אנשים, כן? הפוליטיקאים שמנסים לעשות רע ולא טרוריסטים, כולם מנסים לעשות הכי טוב שהם יכולים, כולם שואפים להשתחרר מסבל באותה מידה. אני אסיים עם כמה סוטרות. המציאות העילאית ניצבת, זה פרק 6, פסוק 7, המציאות העילאית ניצבת גלויה במודעות של אלה שכבשו את עצמם, הם חיים בשלווה, שווי נפש בקור ובחום, עונג וכאב, שבחים והאשמות, גם נקודה חשובה, שבחים והאשמות. לא משנה אם נתנו לכם מחמאות, לא משנה אם העבירו עליכם ביקורת, המקום המודע נשאר יציב מול זה ומול זה. ההכרה שלנו היא לא תישאר יציבה. ההכרה שלנו אוהבת מחמאות, היא שונאת ביקורת. היא תתרחב עם כל מחמאה שיתנו לנו, היא תתכווץ ותדחה כל ביקורת שיתנו לנו. אבל מול זה אנחנו במקום מודע יציבים ולא מושפעים. אז יציבים, כן? חיים בשלווה, בשבחים והאשמות, כמה זה חשוב? הם מוגשמים לחלוטין באמצעות חוכמה רוחנית ומודעות עצמית, מכיוון שכבשו את חושיהם הם טיפסו לפסגה של המודעות האנושית. עבור אנשים כאלה גוש לכלוך, אבן וזהב הם זהים. אנחנו רואים את זה מעבר לתפיסות של ההכרה שלנו, טוב ורע, שווה לא שווה, אנחנו רואים את כל הדברים כחלק מהקיום, כל הדברים באים לתמוך בקיום, אנחנו לא מבחינים, לא בין אויב לחבר, לא בין הצלחה לכישלון, לא בין גוש זהב לגוש סלע. יחסם שווה לבני משפחה, אויבים וחברים. אחת הנקודות החשובות, תבדקו את עצמכם, האם אתם נחמדים רק לבני המשפחה שלכם וכן, ולא נעימים לאויבים שלכם? זה אומר שעוד יש לכם דרך לעשות, אבל אם אתם רואים שהיחס שלכם שווה לבני משפחה, אויבים וחברים, לאלה התומכים בהם ולאלה שעוינים כלפיהם, כן? גם זה וגם זה, אנחנו באופן שווה, אנחנו מתייחסים אותו דבר, כי כולנו אותו הדבר, אנחנו, זה פשוט מדהים.
לטוב ולרוע. מכיוון שהם חסרי פניות, הם נישאים לגבהים עצומים. אני אקרא שוב את הפסוק הזה, כי אחד הפסוקים היפים, ובשבילי היותר מעוררי השראה, כי ככה אני רוצה לחיות, ואני יודעת שזה אפשרי, כשאני מבוססת במודעות, זה מה שקורה. יחסם שווה לבני משפחה, אויבים וחברים, לאלה התומכים בהם, ולאלה שעוינים כלפיהם, לטוב ולרוע. כן, אנחנו גם מול הטוב וגם מול הרוע, אנחנו אותו דבר. מכיוון שהם חסרי פניות, הם נמצאים לגבהים עצומים. מכיוון שאנחנו לא בדואליות הזאת ובעדפות, ואנחנו עם כל החיים בשלמות כמו שהם, אנחנו יכולים לפעול בצורה מועילה בתוכם, ונמצאים לגבהים עצומים, כן, גם מבחינת השפע של התוצאות של הפעולות שלנו בעולם, וגם מבחינת כמובן השפע הרוחני שאנחנו מקבלים. אז זה מה שיקרה, ומקום בשבילנו לבדוק, כן, האם היחס שלנו שווה לבני משפחה, אויבים וחברים, האם אנחנו מתייחסים אותו דבר לאלה שתומכים בנו ולאלה שמבקרים אותנו, האם אנחנו מתייחסים אותו דבר לטוב ורוע. תבדקו את עצמכם אם אתם יוגים, אם אתם מורים ליוגה, ואתם עוד לא שם, תמשיכו את הדרך, זה בסדר, או אם יש תקופה ששכחנו, ראינו, זה בסדר, יש לנו עוד מה לעשות, ועכשיו בסוף, זה לא בסוף, אבל בפרק 6, קרישנה אומר לארג'ונה מה לעשות, או בעצם המודעות מזכירה להכרה מה צריך לעשות, והיא אומרת, אלה השואפים למצב של יוגה צריכים לחפש את העצמי בהתבודדות פנימית, דרך מדיטציה. עם גוף והכרה תחת שליטה, הם צריכים להתמיד בתרגול של מיקוד, חופשיים מציפיות והצמדות לנכסים חומריים. כן, מה הדרך שלנו לגלות את העצמי? קודם כל תרגול יומי של מדיטציה, לשבת כל יום עם שעון 5 דקות, לבחור אובייקט למיקוד, אפשר את הנשימה, לכוון את ההכרה אליה. מהרגע שאנחנו עושים את השימוש המכוון הזה בהכרה, אנחנו מיד מתייצבים במודעות, כי אנחנו עכשיו אלה שמחזיקים את ההכרה שלנו, כי אנחנו אלה שמודעים, ההכרה הופכת להיות מכשיר, והנשימה זה הדבר שעליו אנחנו מתייצבים. ואז אנחנו יכולים לראות שתוך כדי שאנחנו עושים את זה, אנחנו נראה מלא רעיונות ותכנים קופצים בהכרה שלנו, רגע אחד נוח לנו, רגע אחד לא נוח לנו, רגע אחד אנחנו מצפים לצלצול, רגע אחד אנחנו חושבים שאנחנו יכולים להמשיך עוד מלא זמן, עולים לנו חרדות ופחדים ומלא דברים, ומול כל הדברים האלה אנחנו רואים שאנחנו יכולים לשחרר את תשומת הלב, ולחזור להתמקד באובייקט המיקוד שלנו. זה מראה לנו מי בשליטה, אצל מי הכוח, זה יראה לנו תמיד שאנחנו שמודעים, אנחנו אלה שמכוונים את הדברים, וכל הדברים האלה של ההכרה שקופצים תמיד יקפצו, אבל לא הם אלה שיכוונו את הפעולות שלנו. כשאנחנו פוגשים את זה באופן יומי על המזרון, פוגשים את המודעות, פוגשים את השליטה שלנו על ההכרה, את הטבע של ההכרה לייצר מלא מלא דברים, אבל גם את זה שאין לה כוח עלינו, ואנחנו אלה בסופו של דבר שבוחרים, את כל הידע הזה, את כל ההתנסות הזאת, את כל היכולות שפיתחנו שם, אנחנו לוקחים עכשיו ליום יום שלנו. ואנחנו עושים אותו דבר ביום יום. אם אני נוהגת ועולה לי חרדה תוך כדי הנהיגה, אני לא עוצרת בצד. אני רואה את החרדה שעולה, רואה שזה טבעי להכרה לייצר אותה, בוחרת לא להמשיך להרזיק אותה ומכוונת את תשומת הלב, יודעת שאני זאת שמודעת לחרדה, אבל לא אני החרדה, משחררת ממנה את תשומת הלב ומחזירה את תשומת הלב לנהיגה וממשיכה בנהיגה, ובסופו של דבר מגיעה למחוז חפצי. בתוך מערכות היחסים שלי, גם אם מישהו נורא עצבן אותי, אני רואה את העצבנות עולה, אבל אנחנו בארוחת ערב משפחתית, אני רואה שאולי בא לי, כן, לקום וללכת, אבל אני יכולה, אני זוכרת שאני זאת שמודעת לעצבנות, אני משחררת אחיזה ויכולה להחזיר את תשומת הלב לארוחת ערב ולדבר, להמשיך שם לדבר בנעימות להורים שלי ולאחים שלי. אנחנו לוקחים את כל מה שאנחנו מתרגלים על המזרון ומיישמים אותו ביומיום שלנו, באיך אנחנו כותבים בפייסבוק, איך אנחנו עונים למיילים, איך אנחנו מדברים בטלפון, כן, איך אנחנו קמים, איך אנחנו אוכלים, איך אנחנו מתקשרים, כל דבר, איך אנחנו פועלים מול עצלות, איך אנחנו מתמידים בפעולות שלנו, כל דבר הופך להיות אותו תרגול של מדיטציה על המזרון ביום יום. ככל שאנחנו עושים את זה, אנחנו מתבססים במקום המודע, ההכרה הופכת להיות זאת שמשרתת אותנו בעולם הזה, התכנים של ההכרה הופכים להיות כאלה שיכולים לעלות באופן חופשי, אבל לא מפעילים אותנו ולא קובעים לנו את החיים, ואנחנו מציגים את היציבות הזאת במקום המודע, ויכולים לעשות את הפעולות המועילות, וכשנעשה את זה, נרוויח שני דברים, גם את ההתייצבות במודעות, וגם את התוצאות של הפעולות המועילות שאנחנו עושים ביומיום. אז
זה המדיטציה, והוא אומר, אחזק את גופך, ראשך וצווחה בציבות, בקו ישר, ומנם עיניך לשוטט. עם כל הפחדים מומסים בשלווה של העצמי, וכל התשוקות מוקדשות לברמן, בשליטה על ההכרה ומיקודה בי, שבמדיטציה כשאני המטרה היחידה שלך. אז אנחנו מתמקדים בנשימה כעוגן, אבל המקום שלנו הוא ההתבססות הזאת במודעות, עם חושים והכרה בשליטה תמידית באמצעות מדיטציה, מיוחד עם העצמי שבפנים, השואף הרוחני משיג נירוונה, את ההתבססות הזאת במודעות, מצב של שמחה ושלפה ושלווה מקיפות כל בתוכי או בתוכו. כאשר מושגת מיומנות במדיטציה, ההכרה איננה מתנודדת, כמו להבה של מנורה במקום ללא רוח. בהכרה יציבה, בעומקים של המדיטציה, העצמי מגלה את עצמו, המודעות מתגלה. באמצעות ראיית העצמי על ידי העצמי, שואף רוחני מכיר את השמחה והשלווה של הגשמה עצמית מלאה. אנחנו מתחילים לראות יותר ויותר את המקום המודע הזה, מגלים את היציבות שלו, את העובדה שיש בו אננדה או נועם בלתי תלוי בנסיבות חיצוניות. בהשיגו את הנועם המוחלט מעבר לחושים, המתגלה בהכרה היציבה, הוא לעולם לא סוטה מהאמת הנצחית. Okay, אז זאת הדרך שלנו, הטכניקה היא המדיטציה, 5 דקות ביום, מיקוד באובייקט אחד, לפגוש את המודעות, לפגוש את השליטה שלנו על ההכרה, ולבחור את הפעולה, אחר כך ביום יום, אנחנו עושים את זה, אנחנו מתחילים יותר ויותר להתבסס בעצמנו, במקום המודע, והופכים בסופו של דבר לאנשים חופשיים בעולם הזה, חופשיים מכמה בחינות, חופשיים בלהרגיש הכל, חופשיים ביציבות שלנו ובזה שאנחנו לא תלויים בשום דבר חיצוני, וחופשיים בפעולות שלנו להגשים את התכלית שלנו ולהיות אנשים מועילים לקיום של הכל, לא רק של אלה שמסכימים איתנו או של אלה שאנחנו אוהבים. אז בשבילי לקרוא כזה דבר, אין יותר מעורר השראה מזה, אשר עושה לי חשק ללכת לתרגל. אני מקווה שגם לכם, שהבנתם טיפה למה כדאי לנו לתרגל את זה, ולמה חשוב לעשות את הדרך הזו של היוגה. אז רק נראה אם הגיע פה משהו בצ'אט, אם יש לכם איזו שאלה אתם יכולים לרשום, אבל זמננו כבר די תם. יופי, אז יש פה קודם כל קישורים לכל מיני, אם תרצו לערוץ הפודקאסט שלנו ולאתר ולקבוצת פייסבוק וקורס אינטרנטי של הגיטה. אז התרגום שהקראתי זה תרגום של תרגום חופשי שאנחנו עשינו, אם תרכשו את הקורס של הבאגבד גיטה אתם תקבלו את הטקסט הזה יחד עם הקורס. אוקיי, יופי, אז כן, אין פה שאלות מיוחדות. אז מקווה שהיה לכם מועיל ונעים, דברים להגות בהם, תקראו את הטקסט. וכשקוראים את הטקסט לא צריך לקרוא את כל הפרשנויות, פשוט הטקסט עצמו הוא לא ארוך, הפרשנויות עשו מזה ספרים כאלה אהובי, אבל הטקסט עצמו הוא טקסט מאוד מאוד פשוט וקל להבנה יחסית, אז אתם יכולים גם לקרוא אותו לבד, אבל אם אתם רוצים קורס ממש טוב, תעשו את הקורס האינטרנטי של הבאגבד גיטה, זה 26 הרצאות מצולמות איתי, גם יש רבע שעה מדיטציה בכל אחת, ואחר כך 45 דקות של ממש קוראים את כל הפסוקים, פסוק פסוק, אז זה ממש נחמד. וזהו, אני אשמח לשמוע מכם, מוזמנים להצטרף לקבוצת פייסבוק שלנו, קהילת קדן משתפים בידע, לשאול שם שאלות, יש לנו גם עוד הרבה מורים שישמחו לענות. וזהו, מאוד שמחתי לשבת איתכם. נסיים בודיה. אז נעצום לרגע עיניים. נביא כפות ידיים אל בית חזה. ונודה על הזכות שניתנה לנו לשבת יחד, להגות וללמוד, ותוצאות כל הפעולות שלנו פה נקדיש לטובת כל הברואים, שתהיה שבת נעימה. עינת, תודה רבה על היוזמה, שיהיו עוד הרבה כאלה. תודה מאיה על התמיכה הטכנית. שתהיה שבת נעימה ו...